כמה דקות מתאושש ומסביר לכם את האימון. אדיוס. אהלן, האימון של היום מורכב מחמש תנועות, מכרעים, לאחור, באופן אלטרנט, פעם עם ימין, פעם עם שמאל. אלטרנט בין טוב ורוב, מחזיקים שני דמבלים, מושכים פעם מימין, פעם בשמאל. לא ממשיכים תנועה ביד אחת לפני שהיד הקודמת סיימה תנועה של למעלה ולמטה. תנועה שלישית, פוש-אפ, שכיבות צמיחה, מטווח מלא, ממרפק נעול עד מגע של החזה ברצפה וחזרה עד מרפק נעול. תנועה רביעית, סוטקייס דדליפט, מחזיקים את המסע, את המשקולות, כל דבר אחר חלופי שיש לכם בשני צידי הרגליים, עמידה צרה, מתכופפים עם גב כמה שיותר מקובע וישר, מנסים להביא את רוב הכוח מהשרשרת האחורית, פחות לקפל ברכיים. והתנועה הרביעית, V-Ups, תנועה מתפרצת של שרירי הבטן. כמובן שלכל תנועה יכולה להיות אדפטציה לפי טווחי תנועה, מגבלות גמישות, מגבלות כוח. במידה ויש כאלה, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי ואני אשמח לעזור. פרוטוקול, האימון, המבנה שלו, זה מרתון, אפשר לקרוא לזה, של שעה מקסימום, זה מגבלת הזמן של האימון. יש ארבעה סבבים, סבב ראשון של 50 חזרות מכל תרגיל, כאשר אחרי כל תנועה, כל תרגיל, מבצעים 15 V-Ups, סבב השני 40 מכל תרגיל, ושוב אחרי כל תנועה, 15 V-Ups, 30, 20 ו-10. אימון מאוד ארוך, מאוד מתיש, מאוד מנטלי. תנסו לחלק את ההפסקות ואת הסטים בתוך כל סבב בצורה נכונה ולא לנסות לעשות את המקסימום מההתחלה, כי אז לא יישאר לכם כוח להמשך. תחשבו על זה שבסיכומו של דבר מדובר על 150 תנועות מכל תנועה ו-300 חזרות מה-V-Ups. אימון מאוד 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 מאתגר. שיהיה לכם בהצלחה, אני אשמח אם תכתבו בתגובות את התוצאה שלכם. ובאמת מי שצריך עזרה או התאמה, תשמעו אליי בפרטי, בטלפון, במסנג'ר או באינסטגרם, ואני אשמח לעזור. להתראות.